היי, יקירה. למה את בוכה? כי זה רק מטורף, כאילו. אבל זה היה... את מכירה אותו, זה היה פשוט התגשמות כל חלומותינו ועוד. לא יאומן. אתמול כזה דיברנו על הטבעות, שאלתי את דור איך זה מרגיש לו עם הטבעת. אני חושב שזה מוזר שיש לו משהו על היד. ואני אומרת לו שכל פעם שאני מסתכלת על זה, אז כאילו אני חושבת עליו ועלינו ועל הטירוף הזה כאילו שהיה שם. וזה ממש עושה לי אנרגיות טובות. כאילו חשבנו בדמיון שהחתונה תהיה אחרי הכל. ואז הבנו שהכל זה החיים, אז כאילו לא... אנחנו לא מחכים. לא היה למה לחכות, כן, זה היה מדהים. לא מחכים אחרי שום דבר, בכאן ועכשיו. אני חולה בקרון, זאת מחלת מעי דלקתית, כרונית, שאומר שככל הנראה אני חולה בכל החיים. התחילה בגיל 18, כשהייתי בשנת שירות. יצאתי מהבית, מהמקום המוכר, עברתי לגור במועצה האזורית חוף אשקלון, בדיוק הייתה תקופה של הסלמה, ואז התחילו כאבי בטן, משתקים. כאילו פתאום הכל נעצר ואי אפשר לזוז. עשיתי הרבה מאוד בדיקות, בהתחלה לא הבינו מה יש, התגייסתי, המצב עוד יותר החמיר, עד שיום אחד פשוט כבר אמרתי, אוקיי, אני חייב לעשות את הקולונוסקופיה הזאת שמדברים עליה, ואז הבחנו אותי עם הקרון. הטיפולים התחילו כשהבחנו אותי עם המחלה. הייתי בצבא, בהתחלה קיבלתי טיפול תרופתי שכן עזר לי לעבור את החצי השני של השירות עם קצת יותר רגיעה. וכשהשתחררתי החלטתי ללכת לכיוון קצת אחר. הפסקתי את הטיפול התרופתי ועברתי לטיפול אלטרנטיבי, בצמחי מרפא ותזונה. וממש תוך כמה שבועות הרגשתי הרבה יותר טוב. ואחרי כמה חודשים שוב המצב קצת... התחיל להתערער, היו תקופות באמת של הכאבי בטן והשלשולים, והיו תקופות של כאבי מפרקים ודלקות שלעלות ולרדת מדרגות היה בלתי אפשרי. והחלטתי לטוס לדרום אמריקה, במצב לא הכי טוב, ושם התאזנתי. זה כאילו היה כמו קסם, איך שנחתתי בארגנטינה, התחושה הזאת של החופש, שכל האפשרויות פתוחות, שאין איזה יעד להגיע אליו. כנראה פשוט שחררו את הכל. הייתי 5 חודשים בדרום אמריקה וחזרתי לארץ. ואז שוב המצב קצת התחיל להידרדר. נרשמתי לקורס פסיכומטרי והסטרס שוב קה. ואז התחילו כמה שנים של עליות וירידות, שבהם הייתי בעיקר עם תמיכה של טיפולים אלטרנטיביים, עד שבאמת המצב יידרדר וידרדר וידרדר, והרגשתי שאני כבר חייבת איזושהי עזרה יותר משמעותית, ופניתי שוב לרופאה שטיפלה בי, לרופאת גסטרו. יומיים אחר כך כבר הייתי בקולונוסקופיה, ואיך שיצאתי מהבדיקה היא אמרה לי, תארזי תיק, את נוסעת לבלינסון. זה לגמרי הציל אותי, הייתי באמת בתחתית, הגעתי לבית חולים שבר כלי, כל המעי שלי היה עם דלקת, ממש מקצה המעי הגס עד קצה המעי הדק. והייתי מושפזת שם במחלקה פנימית, שבועיים בערך, שהתחלתי לקבל אנטיביוטיקות וסטרואידים לווריד. המעי שלי היה כל כך חולה, שנהיה בו מעין חור, שהחור חפר תעלה, שהתחברה לי לתוך עצם הזנב, שזה מקרה די נדיר. כל מה שעובר במעי, שזה צועה, עבר לי לתוך עצם הזנב. ועצם הזדהמה, וזה הגיע למצב שהעצם כל כך חולה שהיא התחילה להתפורר, והיו חייבים לעשות ליסטומה, שזה מה שנקרא הסטת מעי, ואני חיה עם שקית שמחוברת לי לבטן, שבעצם התוכן הצואתי נאסף לשם. אני יודעת שאני קצת חריגה בנוף של הסטומה. עבור הרבה אנשים זה מהווה קצת בושה. אני יכולה להבין את זה, פשוט אצלי הייתה בחירה מאוד ברורה. זה היה שתי אופציות, לשבת בבית, לבכות כזה על מר גורלי בעולם אכזר, או פשוט לחיות עם זה, ולצאת עם זה החוצה. די מהר איך שמכירים אותי, אז כולם יודעים שיש לי את זה, ומי שפתאום מגלה את זה אחרי איזו תקופה קצת יותר ארוכה, הוא כזה, מה? ממש לא ידענו את זה עלייך, כי גם בקושי רואים את זה. פילאטיס תמיד, אני קוראת לזה, היה שעה של שקט בתוך הטירוף. בתור מתרגלת הייתי מגיעה וכאילו הכל היה נשאר מחוץ לחדר.
והבנתי שאני רוצה שהשעה הזאת של השקט בתוך כל הבלגן תהיה יותר שעות מהיום. אז עשיתי קורס מדריכות פילאטיס מזרן מתוך המחשבה שאני אכניס את זה יותר לשגרה ביומיום. אני אקום בבוקר, אני אתרגל בבית, יהיה לי יותר כלים, ואיך שסיימתי את הקורס אז הציעו לי עבודה. והתחלתי ללמד פה, אני רואה את המתרגלים, אני זזה תוך כדי, אני נושמת כמו שאני מנחה, ואני מרגישה את זה על הגוף. גיליתי את המחלה קצת לפני שהכרתי את דור, והזוגיות שלנו התחילה כשהייתי במצב לא טוב. בתקופה שהמצב הידרדר ועוד הכאבים בעצם הזנב, היה קושי. אני הרגשתי שאני ממש נתמכת, וזה מתסכל. כאילו להרגיש שאני לא יכולה להיות בת זוג רגילה וטובה, ולפנק את הבן זוג שלי, לעזור גם לו, ממש הרגשתי שכאילו כל האנרגיות שלו צריכות להיות מופנות אליי. הוא אף פעם לא נתן לי להרגיש שאני נטל עליו. הייתה תקופה ממש ארוכה שחשבנו שהסטומה כזה, נעבור את זה, תהיה את התקופה הזאת, יסגרו לי את הסטומה, ואז נתחיל הכל. אז נתחתן, אז נטייל, אז נעשה ילדים. עד שהבנו שזה חלק מהחיים, וכרגע זה המצב. אז בוא פשוט כאילו נחיה את הרגע. והחתונה הייתה מדהימה, ואז החלטנו שנגשים את החלום הבא, שזה לטוס שוב לתקופה ארוכה. אני חושבת שאם יש איזשהו שינוי שצריך להיות לגבי המחלה הזאת, ובכללי כל המחלות השקופות, מחלות שאם אני לא אספר לך שאני חולה בהן, אז את פשוט לא תדעי, הרי זה משהו ש... לא אומרים ברעיון עבודה. אז הרבה אנשים באמת מסתירים, ואז אין תאום ציפיות. ואם אולי תהיה יותר פתיחות גם באמת מבחינת מקומות עבודה לראות שיש בן אדם, אוקיי, הוא חולה, אבל לא המחלה היא השיקול האם לקבל את הבן אדם או לא, אלא האיכויות האחרות שהוא מביא איתו. אני מרגישה שזה שאני פתוחה עם הנושא, מאוד עוזר לאנשים אחרים להיפתח לזה גם. ואיזה הקלה הזאת. לא להיות בהסתרה, לא להיות בבושה, להתגאות. עברתי משהו ממש קשה, וכאילו, ותראו אותי, אני אפה על עצמי. כאילו, תעופו עליי גם.